זה צ'ארג'ר, המונסונו שלי. זה הליבה. אם מסובבים על הצד, כאן וכאן, היא מסתובבת יותר הרבה זמן רב, יותר זמן. אם באמצע, היא מסתובבת יותר רחוק. אני ממליץ בצד. הם מסובבים. צריך ללחוץ על המונסונו. ללחוץ ולהזיז אחורה באותו זמן. ככה אני לא ממליץ, כדי שזה יוצא לא ממש טוב. אלה הקלפים. זה קלף שחקן. קלף שחקן. יש לו 120 נקודות כוח. אלה קלפי התקפה. במשחק יש לי עוד מ-5 עד 10 קלפים בערימה. אם יוצא לך מונסונו, אתה תוקף. הנקודות כאן זה הנקודות שיורד, רואים כאן את המספר כאן, זה הנקודות הכוח שמורידים. למשל יצאנו 40 ו-10, אז מי שהתקף, מי שמותקף יורד 50 נקודות כוח. מי שיורד לו ל-10, ל-0, מפסיד. אם יוצא, למשל, המונסונו לא לגמרי, כמו ככה, וכאילו שהוא יצא לחשוב שהוא יצא לגמרי. טוב. זהו, שיהיה יום טוב.